הוא היה ברצפה, ואנחנו חייבים לחטות את הדברים האלה, חבר'ה. לחטא את כל הדברים האלה. אתה רגיל לחיטוי אצלכם, נכון? נכון. מאוד חשוב להקפיד על זה, עד הבן. אני כמו כל הדרך. זה ברוב חיטוי שלא הבאת עצומה. לא, לא היה בן. חזר. יופי. טוב? רגע, אתה לא מראה מה זה שמרים? בואו תראו, אני אראה לכם. שום. מה? שאתה מרים עם המכשיר הזה? לא, לא עכשיו. לא עכשיו. אני אראה להם את זה בציפורן עגולה יותר. בסדר? תשימו לב, אני לא בא ככה, אני בא מהצד. מכניס את זה ככה, ו... כאן, ומסובב. עכשיו, הוא יגיד לי אם כואב לו או לא. כן. כואב? כן. עכשיו כואב? עכשיו לא. לא. זה רק הכניסה. מה זה כאב? זה הכל יחסי, זה לא כאב בעצם. זה רק... הוא מרגיש שמישהו... כמעט חופר. אני אכניס עוד קצת. ופה אין לה שפיצה. רק שנייה. רק שנייה, שנייה אחת. זהו. במצב הזה. ככה אני לא זז. כואב? לא. אה? לא. לא כואב. בצד השני. שימו להם. שימו להם את הרווח. כן. כמה השארתי לי. אתם רואים? כן. מפה עד פה. אני הולך למתוח אותו. כן, ברור. כן? שמת לב? אתה רואה את זה? אני הולך למתוח עד כאן. אז אפשר לוותר על זה? וככה זה. מה? לא. אתה יכול להוציא אותו בבית. אם הוא יעצבן ראתה לו איזה סתירה, תעיף אותו. אבל סך הכל בסדר, אני מסתדר איתו. אני דווקא מסתדר איתו. טוב. אני לוקח את זה, ובא לפה. כואב? רגע. גם אני עושה מלמעלה. מה? מלמעלה כאילו. מי פה? זה מחליק. מי מכניס אותו, אבל אני תופס... רגע. אני תופס אותו בעצם, הכלי הזה שאני נוגע בו עכשיו, זה לא הכלי שלו. יש לי כלי מיוחד כזה. אני פשוט לא רוצה לטרטר את ישראל. זה הפוך, השפיץ השני. תודה. להביא אולי, תגיד לי איפה. אני חושב שכדאי שאני אעביר, אה? שימו לב. נכנס כבר, נכנס. כן. הוא תפס. שימו לב. עכשיו, ברגע שכנסתם, אפשר לדחוף את זה קצת לפה, טיפה. כן? עוד טיפה. זהו. זה הרעיון, חבר'ה. צריך לנסות יותר בצד הימין. לא יפה. עוד צד, לא הרבה. השתחרר, קלח, משהו השתחרר. אתם זוכרים שאמרתי לכם לנקות פה? כן, לנקות לפני. פה זה בשביל מה? שנוכל להכניס את הקפיץ. בדיוק, וכאן. איך אתה יודע כמה להכניס אותו? זה רגש. עד שהוא גם יכול לצעוק, להגיד, אלו, זה כואב לי. אתה מבין? אבל אם אני רואה שהוא לא מדבר, ואני יכול, אני כבר יודע כמה ניקיתי. כמה ניקיתי, עד איפה נכנסתי. לפחות הניקיון הוא אמור להיות פה, לפחות. זהו, זה הרעיון. עכשיו, השאלה הראשונה ששואלים את הלקוח אם זה כואב או לא. אם זה כואב, כאילו, מה איך עובד? זה פעולות? לא הבנתי. לא כואב. אוקיי? שסתם ככה אני שואל שאלה. נראה שאתה ישר כאילו גם בלי זה שמת, זה למה צריך את זה? איך? מה נראה? זה נראה שגם בלי זה, זה הציפור נשארה, הכל יוצא בחוץ, וגידור, הכל בסדר, למה צריך להקפיץ? יפה, שאלה יפה. אם אנחנו עכשיו, בעצם למה צריכים את הקפיץ עם הציפור, הבאנו אותה למצב אופטימלי. היא בריאה, היא נראית בריאה. אז בואו תחשבו מה יקרה בעוד שבועיים, שלושה, עוד חודש, שלא יהיה לי שליטה על הציפור. היא תלך איך שהיא רוצה, היא רגילה להיכנס כבר. זאת אומרת, אנחנו לא עוזבים אותה, כל שבועיים הוא פה. גם עם הקפיץ? בדיוק. לא, עם הקפיץ ברגע שלנו, הקפיץ הוא יכול לבוא בעוד חודש. היא כבר היה ישר, היא כבר היה ישר. אבל הקפיץ תופס עליך פה, הוא תופס פה ופה, אבל פה ופה וכל ה... לא, יש לו נקודה לציפורן ששם היא נשברת. אמרנו הרבע, אתם זוכרים את הרבע? כבר זה, או הרבע הזה? אנחנו עושים פה. פה לא מעניין אותנו. פה זה החלק האינטגרלי של הציפורן. למשל פה. אין ציפורן חודרני ברבע הזה? אין דבר כזה. אלא
אלא אם היא מוזנחת, והבן אדם בא אחרי כמה חודשים. לא, ברגיל. אז כנראה שזה כואב, אבל הוא משליך פה אדום והכל. כן, אבל בלא, אז, אבל זה לא מתחיל. לא, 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 אין דבר כזה. כי הציפורן היא פה חלק אינטגרלי שלה. זה שני הרבעים פה. אבל שימו לב, בגלל שהיא הולכת קצת באלכסון, אז היא יצאה החוצה קצת. זאת אומרת, היא, שימו לב, היא ירדה קצת חוצה. לכן אנחנו תמיד מחכים שהציפורן תהיה שרה. בסדר? עכשיו, עד כאן בעצם למדתם על הקפיץ, שהוא בעצם, אם אנחנו ניקח, נוריד אותו, ניקח עוד צד פנימה. זהו. זה המקום שלו. זהו. זה המקום שלו. Okay. תגיד לי, ספר לנו מה אתה מרגיש. מרגיש כלום. משהו? כלום. זה הרעיון. ברגע שזה תפוס בפנים, מסודר לנו. שמתם ללא כאב, ללא זריקות, ללא דם. הנה, לקוח. מה הוא מרגיש? כלום. זה הרעיון. בסדר? ואני עכשיו, בעצם, מה שאני הולך לעשות, שנייה, תראו. כן. אני הולך לשים לו את זה, סולי. בואו נוציא לו את זה, זה. אנחנו כרגע לא צריכים את זה. לחבות את זה או זה? כן. יש פה מכשיר, אני רוצה שתראו אותו אגב. כן? זה מכשיר שיש לנו ציפורניים, ישראל. יש לנו ציפורניים בצורה כזו, שים לב. כמעט עיגול. כמעט עיגול. אם לא היה בשר, הציפורניים הייתה ממשיכה לעיגול. ולכן זה, אנחנו תופסים אותה פה ופה. ופותחים אותם, וזה אתם תלמדו בשיעורים הבאים. כל הכבוד, פותחה נהיה. בסדר? וגם את זה תלמדו. אין, אני יכול להגיד לכם שאף אחד אני רוצה. אתם תהיו היחידים, חבר'ה. וזה מאוד חשוב, וברגע שאנחנו צעד אחד לפני כולם, זה בעצם המועד לעשות כסף. להרוויח כסף, אבל מעבר לכסף, זה עבודה של סוג של נתינה. סיפוק. עכשיו, אנחנו הולכים להדביק לו את הציפורן. אז יש לנו פה ג'ל שנקרא UV. זאת אומרת, זה עובר על... על... רגישות של אור. אנשים שעושים ציפורניים קשות. יש לי פתוח, אני אביא פתוח. לא, יש לי כזה פתוח. אני אביא אותו. זה היה קצת. עכשיו אנחנו הולכים בעצם להדביק לו, אבל זה צריך להיות מצב שהרגל יהיה ישרה, בדיוק, האצבע לפחות. אם אנחנו הולכים עכשיו לשים פה דבק, אוקיי? עוד פעם, זה כואב? פה כואב, טיפה. איפה? אתה מרגיש קצת לחץ? כן, טיפה. הנה, זה לך את זה פה קצת. זהו. בסדר? עכשיו. אוקיי. לחץ זה בסדר, הוא מתחיל להרים את ה... העיקר לא דוקר אותך. כן. מתחיל להרים את הציפורן למעלה. לחץ טיפה כי אתה לא רגיל לזה, זה גוף זר. פתאום אתה מסתכל, אפילו בעין, אתה כבר בראש כאילו זה לחוץ. אבל לא דוקר ככה, נכון? לא, לא דוקר. טוב מאוד, יופי. אנחנו נשים פה, זה החומר, ישראל. כן. זה כמו דבק מגע, אבל בצורה ידידותי לאדם. זה לציפורניים מיוחד. שימו לב, אני שם את זה בצורה כזו. על הקפיץ. על הקפיץ, בדיוק. אחר כך איך מורידים אותו? על הקפיץ. אני מוריד לכם. מה כדי שזה מקפיץ, מה זה עושה? זה לא, לא, זה... אתה יכול להתקלח עם מים מותחים, זה לא... לפני החתונה הראשונה של הבן שלך זה ירד לבד. שימו לב, אני רוצה שתראו, לא יותר מדי, לא יותר מדי, זה הכמות של סמים. עכשיו פה, אם תשים פה, אחרי שזה יתייבש, פה הגרב לא תתפס בקפיץ, אוקיי? כן, כי אז זה מתקשה מעל. נכון, זה הולך ומתקשה, נהיה כמו אבן. מי החלט? מה זה? מי החלט, לא נתפס. כן, מי נראה? מי נראה? מי נראה?
הלו? שלום שלום, כן. בניקור, אני אשמח מאוד לדבר איתי מחר או בעשר וחצי היום, טוב? אני כרגע באמצע הדרכה. לא יודע, בסדר. כל טוב. טוב, אז אמרנו, שימו לב. אני אראה לכם את זה יותר בעוד. רואים את האור? זה, סוליק, אתה רואה? שמנו עכשיו, שזה יתייבש, שזה יתייבש, מה יקרה? הוא יהיה קשה. אבל כרגע, מתי הוא יהיה? הדרגת קושי שלו? רק מחר בבוקר. כן. היום עדיין הוא יהיה גמיש. שנייה, שנייה, לפני שם שליח. תראו את זה. אנחנו, איך אנחנו מיישבים? אנחנו, יש לו את הדרגות שלו, את הקצב שלו, של הג'ל הזה. ה-UV. UV זה אומר כמו של... על בסיס של, בוא נגיד, תהליך, תהליך שכמו מבשל, מבשל למוצר מסוים, אוכל, כן? אז יש לו את התהליך, אתה לא יכול להגביר את האש או זה, אתה יכול לשרוף אותו. יש לו את הקצב שלו. לכן, אותו דבר אנחנו עושים בצורה כזו. זה בא מהשורש של יובי גלים או שזה לא קשור? זה בא מהשורש של גלים? יש, כן. מהצבא, מהמגפיים? מהנעליים הצבאיות. כן, חד משמעי. אמרו לי, התחיל מהצבא. אמרו לי, והחרדים שולחים כל מיני נעליים, הישיבים בוחרים, איך אומרים? החרדים במיוחד. כן, זה האנשים, אין הלא נושמת, זה, אני חושב שזה 50% מהגרימות גורם ל... אור קשה, גם אור קשה, כל ה... ברור, תראה. ככה אני חושב, ככה זה המסקנה שלי מה... יש כאלה גם משנים גרביים, זה מזיק עוד נזק שם, זה גם. זה גרביים ששנים כל לילה גם. נכון, צריך להגיד את זה. גם בשמיכה, כאילו שלם תמיד יהיה מחוץ לעולם הזה. כן, צריך לנשום. יש כאלה, אבל, שהם מאוד רגישים לקור. במיוחד נשים. מאוד רגיש. אז הן נופשות גרב של גבר, עד כאן. גרב של גבר, אחרי קצת, צמר, בסדר, אבל רובם אסור, בלי, הרגע צריכה לנשום, לא מספיק שהיא 16 שעות, עוד אתה חונק אותה עוד כל הלילה עד הבוקר, אז מה עשית? כל החולי יכול להיגרם בתוך כף רגל שהיא אטומה סגורה, פשוט ככה, כן? זה המסקנה שהגעתי כבר מהקופת חולים. בגלל האטימות הזיעה והחום והכל. תשימו לב. מה? מה? אתה בקופת חולים? יש נעליים נושמות לחרדים. אני עובד בלקיחות דמים, בבוקר. איפה? מה? לקיחות דמים. מה, לקיחות דמים? אבל תשימו לב ש... פטרת גם עושה. מה? הכיפות הסרוגות, הם הולכים עם סנדלים. הרבה יותר רגליים להיות, כן. הרבה הולכים עם סנדלים. זה צריך בריא כאילו לגוף, זה מה שאני חושבת מלכתי. מאוד בריא. מאוד מאוד. אבל מה צריך? לשטוף את הרגל כל יום. הרגל שומעים כל הזדמנות. כי הוא סופג את האשן של המכוניות. הרגל. היא סופגת את האהבה. אני רוצה לספר סיפור לא נעים. היא סופגת את האהבה. כל הלכלוך ישר. איך אומרים לנחש? והאפר תהיה, נכון? הנחש אוכל אוכל. כן. טעם של חול. טעם של חול. כי הוא על גרונו ילך, נכון? על האפר. אותו דבר רגליים. הן הולכות על האפר הכל. לכן, כל האהבה, כל הלכלוך, נספק שם. לכן, לבוא הביתה עם סנדלים, לשטוף את הרגליים, חשוב מאוד. חשוב מאוד. רצית להגיד משהו? סיפור, סיפור, לא נעים, אבל סיפור, סיפור, סיפור. היה לי בן ש... הוא היה מגלד כל הזמן, במפשר הוא היה מגלד. היה מגלד לו מוות, היה לו פצעים שם והכל. מה התברר בסוף? היינו צריכים רפואי אור, רפואי אור. היה לו שפשפת? שפשפת, וכסיב לאזור, כל האזור. ניצונים, כן? לא יודע, לא זוכר מה היה. בין כמה הוא היה. אני רוצה שתניח פה את הרגל. בבקשה. בוא תניח את הרגל, בבקשה. אין חשש שהוא יגע בזה, זה לא חם משהו? לא, לא, לא. נורא חמה או משהו. אתה יכול לגעת בלי נורא. כן, הוא לא, אפשר. אני יכול לגעת? אין בעיה? כן, חם. טיפה חום, לא... זהו, זה הקצב. עכשיו, תראה איך אני עושה. אני בודק את זה.
אני בודק בלי כפפות. חשוב מאוד, למה בלי כפפות? תחושה, כן. כי יש לי תחושה שזה אם נדבק או לא. אתה רואה? כן. יופי, מצוין. מצוין. יש עדיין, אבל זהו, זה בשלב שאני... שהוא כבר לא ימרח ולא יתפרח. אפשר להמשיך לטפל, אפשר להמשיך... אני שם לו עכשיו את ה... רגע, אנחנו נחכה שרנן. קוראים לו, הוא יבוא... מה קדוש, יותר פשוט. מה קדוש, נכון. שיבוא קדוש. לא היה שמו ב... כן. עכשיו בא לי לעשות ככה. אתה יודע, לייבש את זה. אבל לא, זה לא יעזור. יש לו את הקצב שלו. עכשיו אנחנו נשים בעצם את הפלסטר, כן? צריך את הפלסטר. כן. חייב. חייב את הפלסטר. מעוברה כאילו. עכשיו מהחודשיים אתה לא... לא, לא, לא. הוא מעוברה. יש לי עוד פתאום. אתה עושה את זה משני היום, שמעון? מה? לא. שני, עוד לא הגענו לשלב. זה, אתה רואה אותו? רגע, אתם תראו אותו. מוקדם מדי בשביל. אני אסביר לכם בשתי דקות על זה. עוד לא הגענו לשלב הזה. אנחנו נגיע. בינתיים, שימו לב. אני לא עושה... שם מדביק את זה. על הדבק, כאילו. הייתי? מנטרה. עוד סיבוב. כמה זמן זה נמשך עם זה כאילו? מה? זה דבק. אתה דבק חוץ להוריד? גם על השיר, עד מחר בערב. עד מחר בערב, ואז אתה מוריד, ואז הדבק כאילו נשאר, כן? הדבק הוא כבר נשאר. כן, נשאר, כן. מה שאני שם פה, בעצם, שלא יהיה לו, כן? שלא יזיז לו את ה... שלא ייפגע במשהו בתוך ענן, הוא הולך בתוך ענן, נכון? כן. אז זה לא ייגע בו. שהענן לא תיגע בקפיץ. כי הרגל זזה כשהוא הולך. אין רגל הרמטית לנעל. כמה שתקשור עם סוף לא יעזור. רגע, משהו חסר? זה עולה עם שמפצים גם... זה הוא הלך, הוא הלך. זה נזק הכי גדול גם לגוף, זה עולה עם השפיצים האלה גם. עולה עם השפיצים זה גם הזה. מה? עולה עם כל עולה עם השפיצים, פה אלה. זה מזיק לגוף גם שה... כן, זה מה שהיא עמלה. ליין שפיצי זה לא טוב, זה לא בא לי לרגל ליין שפיצי. ליין שפיצי בכלל לא מומלצת. בכלל. יש כאלה, לא יכולים, אני אומר להם לפחות שבת וחגים, כן. באמצע השבוע לא. אנחנו בעצם סיימנו איתו, שימו לב. סיימנו איתו. מחר בערב, היום הוא לא מתקלח. בסורת הוא יכול להתקלח, אבל לא... לא אתה... לא אתה... מה אפשר לעשות כדי... כן. איך? ככל שאתה מתקלח לנצמד. ובמוצא שבת... מחר בערב הוא יכול להוריד את זה. מחר בערב. שבת מחר, כן. שהוא יוריד את זה, שלא יראה לי מקפיץ. הבנת מה אתה אומר? כן. אז נותנים לו עד מחר בערב. מחר בערב הוא כבר אבן. מה זה בערב? איזה שעה בערב? איך? שבע. מה בערב? בערב אחר. שבע בערב. שבע בערב. תשע עם ככה. יש שם כבר בשבע. בסדר? ואז אתה מוריד את זה... בשיעור שם. ועכשיו, נתנהג עם הגרביים, כשאתה מוריד את הגרביים וזה, כמה יומיים שלושה בזהירות. זהו. אבל ככה הוא מתופס והכל. זה בעצם הסיפור של ציפור הקולנית. זה הסיפור, כאילו. אתם קפצתם לדרגה... זה ממש השלב אח... זה בין הסוף. סוף כזה כבר. זה כבר ממש קצר כאילו. באמת? זה קצר. זה כבר ראש. בלי הרבה כבר ראש. שום כבר ראש. רגע איתך... זה הרעיון. נראה לך את הסוף, את הקטע הקל. זה הרעיון. הכיפי. לא, אבל זה הרעיון. נגיע. נחום דמי הכינוח. זה הרעיון בעצם של לעשות... עכשיו, מה עשינו? עשינו בעצם, גרמנו לציפורן... להבריא אותה, ולשימו לב, ללא כאב, ללא זריקות, ללא דם, ללא תחבושות. מה הוא עושה? הוא שם את הגרב, הוא לא צריך פה תחבושת כזו גדולה, שהוא הולך עם קרוקס. שם את הגרב וזהו. נראים? טוב. עכשיו תראו ברגל השנייה... כן. בוא. תראו ברגל השנייה, תראו לב. כן, שים פה את הרגל, שימו לב מה קורה. אני אסתכל על זה, אני צריך לפרוש. אני רוצה שתראו, אתה ישראל, תראה את הצבע של הציפור. או שגם פה זה בדרך ל... מה אתה רואה? ספר לנו. קיצץ פה יותר מדי. לא לגעת אבל ביד. ברור. לא תדבר. אני חושב שגם פה וגם פה קיצץ יותר מדי. יש מצב... לא, אני אשאל אותך על משהו אחר. על הצבע שלה. הצבע מאוד יפה, הצבע. ספר לנו.
מה? אדום, אדום, הוא קצת מתבשל בפנים. אני אראה לכם משהו. שימו לב. אתם רואים? זה הציפורן. שימו לב. חצי ממנה כמעט צבע שונה מזה. אתם לא רואים? זה יותר לבן, לבן. לבן צהוב. לבן צהבה. ופה זה הצבע כמו פה. כמו הטבעי שלו פה. אוקיי? רואים את הצבע? פטריה? זה ההבדל בין זה. זה אומר, ישראל, שזה פטריה. זה פטריה. עכשיו, הציפורן הזו הייתה, אני שהתחלתי לעבוד לציפורן שלו, אני הורדתי לו את כל הציפורן. אבל לא עקרתי. אגב, זה עבר טיפול. לא עקרתי. גוזר, לאט, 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 לאט. עד כאן, נכון? לא היה לו בכלל. היה ככה, כמו גבעה כאלה, ככה. היה לו פה, סתכלו, את החגורה הזו, קטנה. כל זה היה בלי, היה ככה. בלי הרדמה? ככה. בלי הרדמה. הרדמתי אותך פעם. למה הוא בא אליי? בגלל שאין זריקות. היפנטוז, היפנטוז. בגלל שאין זריקות. היפנטת אותו. הם באים אליך בגלל שאין זריקות. אני רוצה שתבינו. איזה מומנט חשוב יש לכם. בגלל שאין זריקות, אז כל הילדים באים. טוב, עכשיו תראו מה אנחנו עושים. הצהוב הזה היה, הזה, היה פה. היה פה, זה הצהוב. כל זה היה מלא. היא הייתה צהובה. ועכשיו היא גודלת, תשימו לב. כמה זמן גודלת, אתם יודעים? חצי שנה. פשוט ככה. חצי שנה לקח לה להגיע למצב הזה. חצי שנה ציפור, ישראל, מגיעה לפה? כן. אם אני אתן לי את היד שלך. אם אני עכשיו, מפה, שימו לב, הוריד את הציפורן. כמה זמן אתה מצפה שהיא תחזור למקום? מפה שלוש חודש. מפה עד כאן, שהיא תחזור. זה... כן, כמה זמן? זה ייקח במינימום חצי שנה. מינימום חצי שנה. כמה זמן אתה אומר? קרה לי. מאוד, אני מושג. תגיד, כמה אתה חושב שהיא תחזור עד פה? מפה, הבנתי, היא נראה לי שהיא מתחילה גם מפה, מהשורש. אבל עשרה חודשים דובר על ציפורן בריאה. בריאה. אני לקחתי ועכשיו דמיוני, עקרתי. היא בריאה, לא חולנית, היא לא פטרייתית. היא גודלת עשרה חודשים עד פה. ואם היא פטרייתית, לוקח שנה וחצי. בין שנה לשנה וחצי. למה? כשהיא באה לגדול, הפטרייה עוצרת אותה, לא נותנת לו לגדול. ובסוף אתה מראה לכולם, אתם אמרתם שלא, הנה, נראה לך. ואיך הדוג'ות שעושה את זה, בדקתי, אין? איך? מישהו אמר לי, אני מחפש מנהרות, אין לאדם שעושה את זה, כאילו, מה? בדיקו לגברים, אין כאילו, כולם מאחזים. יש, יש. יש, כאילו, יש לו... יש לי תלמיד שלמד. תלמיד שלך, כן? תלמיד שלמד שם. ועוד עכשיו חדש, כמה זמן הוא למד שם? הוא חצי שנה כבר. שנה? עובד שם. הוא רפלקסולוג. גם? יש לו קליניקה. והוא בא לרכוש את המקצוע הזה, כי הרפלקסולוג זה לחלצות, אתה יודע. ראית את הפלקסולוג מה זה? תמונה שם. למה יש חתונה של פלקסולוג? ואז מה הוא עושה? הוא רואה כולם ציפורניים כאלה, עומדות כמו אנטנות, צהובות, אומר לו, מה זה? אתם לא... הוא אומר, תגיד, אתה יודע לעשות? אז תעשה לי את זה. הוא אומר, לא, אני לא יודע. ואז הוא ראה, זה אומר לו, זה אומר לו, זה אומר לו, מה זה? הוא עושה את הפרלפלקסולוגיה וגם פדיקור. זה יכול להוריד? אבל אתה יודע כמה אנשים יש באשדוד? כמה אלפים? כמה מאות אלפים? זה יכול להוריד. הוא לא יכול לבד. כמה עולה טיפול בפרלפלקסולוגיה? אם יתהיו 100 בתוך אשדוד, רק באשדוד לא יצפים. כמה אנשים יש?
כמה לוקח לפעול של סורוגיה? יש רגע, עזור. צריך לתת את הפלאפון פשוט. אתה לא זוכר. חשוב, תקשיב. הטלפון שם, שכחת? לא, פשוט צריך לתת את הפלאפון. תקשיב, אתה רואה פה? עכשיו, כל זה מפה, מפה לפה, אתם רואים? כל זה בריא. החלק הזה חולה. לא נוגעים בו, מחכים שהוא יצא. אני לא גוזר, לא נוגע. הוא נדחף החוצה? בטח, היא גודלת לכיוון הזה. אה, היא לא צומחת מעל, כאילו, לא, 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 היא גודלת לכיוון הזה, היא גודלת. ואז שהיא תגיע, נחתוך ישר, עוד ישר. אז כל הלכלוך הזה, בעצם הוא פסולת. זה פסולת של הפטריה. אם נסתכל מפה, עד פה, שימו לב, זה חלק הזה בריא. זאת אומרת, אם היא גודלת, היא גודלת מפה, החוצה, נכון? אז זה כבר לא נחשב. אנחנו לא מחשיבים אותו, למה? הוא כבר יוצא החוצה. אבל אנחנו חייבים אותו כל שבועיים בשביל להיות מיד על הדופק. פה בשפיץ הוא לא גזר יותר מדי. שבו הוא יכול, שימו לב, לקבל תפנית ולהרעיל את החלק הבריא. לכן כל הזמן אנחנו שמים פה משחה, כן? משחה כל הזמן. משחה, פה, שם את המשחה. שם במקד. אני לוקח משחה עכשיו, אני אראה לכם. שם במקד. אני אבין. אני אביא משחה, אין לך את המשחה העגולה הזו שאני כל הזמן